היום נדבר על מעלת הזריזות. יש דברים שאנחנו באמת רוצים לעשות, ובכל זאת הם נדחים. עוד רגע, עוד מעט. דווקא שם התורה אומרת צו. רש"י הראשון על הפרשה אומר לנו שצו הוא לשון זירוז. מה הזירוז כאן? ואיך אפשר להשיג את המידה הזאת של זריזות בחיים שלנו? צו את אהרון ואת בניו לאמור. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח, כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. הכהנים נדרשו להקריב את קורבנות העולה. יש קורבנות עולה שהם נדבה מתוך רצון חופשי של אדם להתקרב, ויש גם את קורבנות התמיד המוקרבים כל יום. כמו שאמרנו, רש"י מדגיש שיש כאן לשון זירוז, זירוז לכהנים שיעשו את עבודתם בזריזות, לא רק אז, אלא לדורות. ואכן, ידוע הכלל, כהנים זריזים הם. אבל לא רק הם, גם האבות והאימהות שלנו היו זריזים. אברהם אבינו, כשבאו המלאכים לאוהלו, וימהר אברהם האוהלה אל שרה. רבקה, כשהביאה מים לאליעזר ולגמלים, ותמהר ותער כדה. הם מיהרו להתחיל במעשה החסד, וגם מיהרו לסיים את מעשיהם. גם דוד המלך כותב על עצמו, חשתי ולא התמהמהתי לשמור מצוותיך. הרמח"ל במסילת ישרים מלמד אותנו על הזריזות. קודם, למה קשה לנו להיות זריזים? האדם עשוי מעפר. הטבע שלנו הוא להיות כבדים. לא למהר, לא להתאמץ יותר מדי. ולכן צריך שיתגבר נגד טבעו עצמו, ויתגבר ויזדרז, כך אמרו חז"ל. הווי עז כנמר וקל כנשר, ורץ כצבי וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. כי העצלות מסוכנת. היא לא מגיעה בבת אחת, אלא בתהליך שקט. אדם אומר לעצמו, אוכל קצת, ישן קצת, קשה לי לצאת מהבית, אני כבר בפיג'מה, השמש חמה היום, יום קר מדי כדי לצאת החוצה, יורדים גשמים, 1000 תירוצים. וכל אחד נשמע לגמרי הגיוני. אבל התוצאה היא שהזמן לא יחזור, ואנשים מפסידים את ההזדמנות להשתפר ולהתקדם בחיים. ולכן צריך האדם להתחזק ולהתגבר על הטבע שלו ולהזדרז לעשות טוב. אז הבנו שזה חשוב, אבל איך קונים מידה כזאת? הרמח"ל אומר, זה עניין של הרגל. כשהגיע זמנה של מצווה או כשעלה רעיון טוב, למהר, לעשות, לא לדחות, לא לתת לזמן להיכנס באמצע, כי אין סכנה כסכנת העיכוב. כלל האצבע הוא, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. זריזים מקדימים למצוות. וכשמתחילים מעשייה, התנועה החיצונית מעוררת את הפנימית. גם אם הלב עוד לא לגמרי שם, או הגוף עייף, המעשים ימשכו את האדם להמשיך בעשיית הטוב. ומה יגרום לאדם בכלל לרצות להזדרז? להתבונן בטוב, להסתכל ברוב הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם בכל עת ובכל שעה. כשאדם מרגיש, השם עושה לי טוב כל הזמן, מתעורר ברצון להזדרז, לעשות טוב. והעצה האחרונה לפעול בזריזות, שאדם יראה את עצמו כמו פועל, העובד אצל בעל הבית. כלומר, אני שכיר היום של השם. השאלה היא לא מה בא לי לעשות היום, זה יביא לכבדות, אפר, תירוצים, אלא מה בעל הבית מצפה ממני לעשות היום כשכיר היום שלו. וכשאדם מתרגל לחשוב כך, העבודה נעשית קלה יותר, טבעית יותר, ואפילו שמחה. שבת שלום.